הבתים שלנו זה ככה, אבל אני לא הכי אוהבת אותו. הוא טוב, אני משתמשת על חדש. בטינטה אחת שנשאר לי, אני חייבת לקנות דברים כי כאילו הרבה זמן לא קניתי. וואו, אז צריך להעביר את זה מהר. לא, רגע, לא, צריך לזה מברשת אחרת. וזה אני משתמשת וגם במברשת של המברק. יש לי הרבה מברשת דווקא, אבל אני צריכה, אבל זה מברשת מתאימה דווקא. לא יפוק. לא נורא, אני חושב הוא יתקן את זה. טוב, עכשיו אני אסביר לכם, אני שמה עוד טיפה. הנה, שמתי טינט. נראה הרבה, חכו שנייה, אני אראה לכם למה. טוב, יהיה עוד חלק, עוד